אז כדי לנשום בדרך שהיא מרגיעה אותנו, אני מזמינה אתכם להכניס אוויר ולספור עד 4, תוך כדי שאתם מכניסים אוויר פנימה כמה שיותר עמוק ככה לכיוון הבטן. להחזיק לרגע ולהוציא ב4. ובואו נחזור על זה שוב. להחזיק ולהוציא. ושוב. ושימו לב מה קרה לכם עכשיו. תחזרו על הנשימות האלה בין 3, 5, 10 פעמים, תלוי ברמת ככה הלחץ שלכם או המתח שלכם, ותראו מה קורה לכם. בהצלחה. דרך לנשימה שיכולה לעורר בכם גם אולי איזושהי עוררות או חיבור למשהו טוב, היא תוך כדי שאתם נושמים לדמיין שאתם מפריחים בועות סבון. שקודם כל בועות סבון מבחינתי זה שמחה, זה כיף, זה ילדותיות, זה עולם יפה יותר, צבעוני. אז אם אפילו יש לכם בועות סבון איתכם, אני תמיד אומרת שימו במשרד, שימו באוטו, שימו בבית ופשוט תפריחו בועות סבון. כי מה שקורה, אנחנו פשוט נושמים אוויר ככה, וכדי שיהיה לנו הרבה בועות אנחנו צריכים, נכון, להוציא את האוויר לאט ובצורה ממוקדת. אז לקחנו אוויר, נשימה טובה, אבל הוצאנו את האוויר לאט ורגוע. ושוב, ניקח אוויר טוב, הרבה אוויר. ככה כזה שגורם לנו גם להזדקף, ונוציא את האוויר לאט. יש לנו גם יכולת, כן, להחזיק את האוויר, לקחת אותו פנימה עמוק. במקום להוציא אוויר לאט כדי שיצאו לנו הרבה בועות, כן, כאלה, כל מה שאנחנו רוצים זה לנסות לעשות בועה אחת גדולה. ואז בעצם החזקתי את האוויר החוצה המון זמן. אוקיי? אז אתם יכולים אפילו להשתמש בדמיון מדמיינים כמה בועות יוצאות לכם מהפה בנשיפה ארוכה ואיטית, או איזה בועה גדולה אתם מצליחים לעשות שאתם מוציאים את הנשימה לאט, אבל מחזיקים אותה גם. תנסו, ואתם מוזמנים גם לעדכן אותי איך היה. אז הנשימה הבאה באה למקד אתכם ככה בכל הגוף ולהכניס לכם איזושהי יציבות, וזו נשימת בלון. אז בדיוק כמו שאנחנו מנפחים בלון, נכון, שמבקש מאיתנו בעצם להכניס הרבה אוויר, כן, כדי שנוכל להוציא את האוויר הזה חזרה החוצה ונפח איזה בלון גדול ואיכותי וטוב כזה, ככה אנחנו נושמים. אנחנו יכולים להיעזר אפילו בבטן שלנו, להרגיש מה קורה איתה, להבין שכן, גם חלל הבטן שלנו, כמו בלון, הוא חלק מהנשימה הזאת. אז תניחו ידיים על הבטן ופשוט תכניסו הרבה אוויר. ותבינו שכשאתם מכניסים אוויר פנימה, הבטן שלכם מתנפחת כמו בלון, אבל את הבלון הנפוח הזה, נכון, בא לנו להוציא החוצה. אז אנחנו פשוט מרוקנים מהבטן שהתנפחה לה, ומוציאים החוצה לתוך בלון דמיוני שאנחנו מנפחים כרגע. אפשר להרגיש שממש העברנו קודם כל את האוויר מהבטן אל הלחיים, ומהלחיים החוצה אל הבלון שנהיה גדול ומשמעותי, ובעצם העברנו איזשהו, כן, מסר לגוף שלנו גם של שליטה, של חוויה, מה אנחנו מחליטים שיתנפח, שיגדל, כמה. אז זה מחזיר אותם קצת לתחושה יציבה יותר, שולטת יותר, בוחרת יותר. אז תנסו את זה ותראו מה קורה לכם. יום טוב.